אנחנו במלחמה. תורתי מבצע גיוס מילואים נרחב. ככה אנחנו חיים. ארבעה נפשות, אני בהיריון, שבוע 20, אני ישנה על הרצפה. אני לא יכולה לראות כשאנחנו פה גרים בחדר, מטר על מטר, משפחה שלמה, הם מפיקים תקציבים למי שלא צריך. הכספים הקואליציוניים הוצצו מעט, אבל תקציבי המשרדים המיותרים דווקא גדלו. משרד ירושלים בראשות השר מאיר פרוש זינק ל-68 מיליון. המשרד עם סימות לאומיות של אורית סטרוק בתקציב המתוקן 343 מיליון שקלים. המשרד לשיתוף פעולה אזורי בראשות השר דודי אמסלם 22 מיליון שקלים שהפכו ל-38 מיליון שקלים. מה הוא עושה בכלל עם הכסף הזה? בעולם שיקרו אותנו במצח נחושה, 5 מיליארד שקלים ב-2023-2024 שהלכו לכספים קואליציוניים, לכספים פוליטיים שלא קשורים ללחימה. צבי ידידיה סוכות, בעד. לימור סון הר מלך, בעד. אורית מלכה סטרוק, בעד. יש לי תאומים, שני ילדים בכיתה ג', לומדים פעמיים בשבוע. משאר הזמן אנחנו בזום. הילדים בעצם לא מצליחים לחזור לשגרה, אנחנו לא מצליחים לחזור לשגרה. זה הבית שלי, זה שם חבלים חוללו אותו, זה לא אומר שגם ראש הממשלה וישראלים רבים שהיו שם צריכים לחלל אותו. אני לא מחרים ראש ממשלה ואני לא אחרים בעתיד ראש ממשלה. אני מוכן ללוות אותו בכל דרכי בערי, סביב השביעי לעשירי, שישאיר את המצלמות בצד, אל תעשה לי עיתונות ואל תעשה מזה קרקס. כי אתה ואני וכל אזרחי מדינת ישראל נמצאים עכשיו בתוך ניסוי חברתי הגדול והראשון מסוגו בעולם, כששאלת המחקר היא האם מדינה יכולה להתנהל בעת מלחמה ללא ממשלה.